שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו כרגע בסשנים של פעולות בין תתי מרחבים. שיעור שעבר ראינו חיתוך, בשיעור הזה נדון בייחוד. בואו נתחיל. אני כבר לא מזכירה לכם מה זה תת מרחב. כולכם יודעים שיש לי מרחב וקטורי, יש לי תתי קבוצות שהם תתי מרחבים, ואני לא אזכיר את ההגדרה. אז יש לי V מרחב וקטורי, יש לי u ו-w שני תתי מרחבים. אנחנו רוצים להגדיר איחוד בין תתי מרחבים. אותו דבר כמו שראינו. ההבדל היחיד הוא שהפעם אנחנו מאחדים תתי מרחבים ולא סתם תתי קבוצות. אז האיחוד בין שני תתי מרחבים הוא אוסף כל הוקטורים ב-V הנמצאים ב-U או ב-W, כמו שמגדירים איחוד. והנה איך כותבים את זה? U איחוד V שווה לכל ה-V ב-V, כי לא לשכוח ש-U ו-W יושבים להם בתוך המרחב הגדול V, כל ה-V ב-V, כך ש-V שייך ל-U. או v שייך ל-w. מיד נראה דוגמה. אני לוקחת את v להיות מטריצות n על n, הממשיות. ניקח את u להיות מטריצות משולשות עליונות מסדר n, וכמובן ניקח את w להיות מטריצות משולשות תחתונות. אלה שני תתי מרחבים של v. מה U איחוד w? זה כל המטריצות שהן או משולשות עליונות, או משולשות תחתונות, זה הכל. בואו נראה דוגמה, הנה A מטריצה משולשת עליונה, לכן היא ב-U, הנה B מטריצה משולשת תחתונה, לכן היא ב-W. רגע, מה קורה עם הסכום? A ועוד B זה 2, 2, 5, 6, לא נמצא ב-U ולא נמצא ב-W. נכון, האיחוד במקרה הזה לא יצא תת-מרחב. האם זה מקרה או לא? ממש לא. אבל שימו לב, אין לי סגירות לחיבור, אבל יש סגירות לכפל בסקלר. למה? כי אם אני לוקחת מטריצה ב-U, כלומר משולשת עליונה, כופלת בסקלר, מקבלת משולשת עליונה. לוקחת מטריצה ב-W, כופלת בסקלר, נשארת ב-W. איפה מתחילות הצהרות? כשאנחנו מחברים אחת מ-U ואחת מ-W, ואנחנו מקבלים משהו שלא נמצא לא ב-U ולא ב-W, ולכן, אין לנו סגירות לחיבור. אם כך, האיחוד הוא לא מרחב וקטורי. לעולם לא נקבל שהאיחוד הוא מרחב וקטורי? אז הנה המשפט שאומר לנו את המקרה היחידי שבו האיחוד כן יהיה מרחב וקטורי. אז אם יש לי V מרחב ו-U ו-W שני תתי מרחבים, אז האיחוד הוא תת מרחב של V, אם ורק אם, זה המקרה היחידי שעובד. U מוכל ב-W, או W מוכל ב-U. אם ורק אם יש לנו מצב של הכלה. אחד המרחבים יושב בתוך המרחב השני. זה המצב היחידי שיעבוד. בואו נראה את ההוכחה. כיוון ראשון, אני יודעת ש-U איחוד W תת מרחב של V. אני רוצה להוכיח או ש-U מוכל ב-W או ש-W מוכל ב-U. אחד מהם חייב להתקיים. אז הנה אני לוקחת את u ב-u, ואני לוקחת את w ב-w, ולכן u ו-w נמצאים באיחוד, כי לא לשכוח, האיחוד פירושו שאתה פה או פה. ראינו שהבעיות מתחילות כי לוקחים אחד מפה ואחד מפה, אז בואו ניקח אחד מפה ואחד מפה, ניקח את u ב-u ו w ב-w, הם בוודאות נמצאים באיחוד. רגע, אבל הפעם אמרו לי ש-u איחוד w הוא כן תת מרחב. אז הפעם, בניגוד לדוגמה שראינו קודם, שזה לא עבד, הפעם, בגלל שהאיחוד הוא תת מרחב, אני יודעת שהוא סגור לחיבור. לכן אין ברירה, U ועוד W חייב להיות באיחוד. אין לו ברירה. רגע, אבל מהגדרת האיחוד, אם U ועוד W נמצא באיחוד, זה אומר ש-U ועוד W צריך להיות או ב-U או ב-W. אין מקום אחר להיות בו. בואו נבחן את שני המקרים. נניח ש-U ו-W יושב ב-U, בואו נראה מה ההשלכות של זה. אני יודעת ש-U הוא תת מרחב, זכרו, אנחנו לא מאחדים פה קבוצות סתמיות, אנחנו מאחדים פה תתי מרחבים. ואם U הוא תת מרחב, ו-U קטן נמצא ב-U, ככה בחרנו אותו, אני גם יודעת שמינוס U נמצא ב-U. לכל איבר במרחב יש נגדי. U נמצא שם, גם מינוס U נמצא שם. בנוסף, U סגור לחיבור. ולכן בואו ניקח את u ועוד w שאמרנו שנמצא ב-u, בואו ניקח את מינוס u שנמצא ב-u ונחבר. החיבור חייב להיות ב-u כי u סגור לחיבור. רגע, אבל מה זה מינוס u ועוד u ועוד w? יש לנו חוק הקיבוץ, תזיזו את הסוגריים. u ומינוס u ועוד u זה 0, 0 ועוד w זה w, כל הסכום הזה נותן לנו את w. במילים אחרות, להגיד שמינוס u ועוד u פלוס w שייך ל-u, פירושו להגיד ש-w גם שייך ל-u. רגע, תראו מה קרה. אם אני מניחה שהסכום u ועוד w יושב בתוך u, אוטומטית אני אקבל שגם ה-w חייב לשבת בתוך u. מה המסקנה של זה? זה פשוט אומר ש-W חייב להיות מוכל ב-U, כי קיבלנו שכל פעם שאני אקח וקטור מ-W ואני אחבר לוקטור ב-U, אם הסכום יישב ב-U, אוטומטית W יישב ב-U. לכן כל וקטור מ-W נמצא בתוך U, או במילים אחרות, W מוכל ב-U. טוב, זה היה כשבחנו את U ועוד W שיושב ב-U, אבל אם אנחנו באיכות, אנחנו עלולים להיות במקרה ש-U ועוד W נמצא דווקא ב-W. פשוט נשחזר את אותה כתיבה שוב, ונקבל באותו אופן שאם U ועוד W נמצא דווקא ב-W ולא ב-U, עם אותם שיקולים בדיוק, אני אקבל שה-U הקטן חייב לשבת בתוך W, ומזה אני אשאיר שבמקרה הזה U מוכל ב-W. כלומר, אם הייחוד הוא תת מרחב, אין ברירה. או שהסכום יישב ב-U וזה יגיד לי ש-W נמצא ב-U, או שהסכום יישב ב-W וזה יגיד לי ש-U נמצא ב-W, בכל מקרה קיבלנו הכלה. זה היה הכיוון הראשון של המשפט. עכשיו נראה את הכיוון השני. עכשיו אני יודעת ש-U מוכל ב-W או W מוכל ב-U, אני רוצה להראות לכם שהאיחוד U, איחוד W, הוא תת מרחב. שוב נבחן את שני המקרים. אז במקרה הראשון נניח ש-U מוכל ב-W. מה אני יודעת אז? זוכרים מה קורה כשיש לנו הכלה? אז U איחוד W זה הקבוצה הגדולה. אם U מוכל ב-W, W הוא הגדול. אז U איחוד W זה W. אבל W מרחב וקטורי זה נתון, אני לא יכולה להתווכח עם הנתון. אז יצא שהאיחוד הוא באמת תת מרחב. זה המקרה הברור. כמובן שמהכיוון השני, שאם W מוכל ב-U, אז האיחוד יהיה U, וגם U נתון שהוא תת מרחב. ולכן גם במקרה הזה האיחוד יצא תת מרחב. זהו. אם כך, האיחוד יוצא תת מרחב, אם ורק אם יש לנו הכלה. בואו נראה דוגמאות. אני לוקחת את וי להיות R4, ואני מסתכלת על שתי הדוגמאות מהשיעור הקודם, שכבר בדקנו שהם תתי מרחבים, ואז אנחנו חוסכים מעצמנו לבדוק פעם נוספת. עכשיו אני רוצה להסתכל על 1, 1, 1, 1 מינוס 3. אני יודעת שהוא ב-U, למה? נאי להיות ב-U, סכום רכיבים 0. 1 ועוד 1 ועוד 1 מינוס 3 באמת שווה ל-0, אז הוא ב-U. אם הוא ב-U, הוא חייב להיות בייחוד. בואו נסתכל על 2, 1, 3, 4, הוא שייך ל-W. למה? כי הרכיב השני הוא פעמיים הרכיב הראשון. הוא נמצא בייחוד, אם הוא ב-W הוא בייחוד. מה קורה כשאנחנו מחברים אחד מפה ואחד מפה? אנחנו מקבלים 3, 2, 4, 1. הוא לא נמצא באיחוד, למה? 3, 2, 4, 1 לא נמצא ב-U כי הסכום לא 0, הוא לא נמצא ב-W כי הראשון הוא לא פעמיים השני, ולכן אם הוא לא ב-U והוא לא ב-W הוא לא יכול להיות באיחוד. לכן הוא לא נמצא באיחוד. אין סגירות לחיבור. מסקנה? לא תת מרחב. אבל רגע, לא היינו צריכים את כל זה בשביל לקבוע שזה לא תת מרחב. המשפט אמר... שמאחר ו-U לא מוכל ב-W, בעוד W לא מוכל ב-U, אין אף הכלה באף כיוון, אין לזה סיכוי. האיחוד לעולם לא יהיה מרחב וקטורי. זה רק ממחיש את המשפט. אבל אם נבחר למשל את Z להיות כל ה-A, B, C, D ו r 4 כך ש-A שווה ל-B שווה ל-0, גם זה תת-מרחב. תבדקו לכם. עכשיו, אם a שווה ל-b שווה ל-0, בוודאות a שווה לפעמיים b. הראשון יהיה שווה לפעמיים השני אם הם במקרה שניהם שווים ל-0. ולכן אני מקבלת ש-z מוכל ב-w. כל איבר שבו a שווה ל-b שווה ל-0, בוודאות יקב... יקיים ש-a שווה ל-2b. כמובן ש-a שווה ל-2b לא אומר ש-a ו-b הם 0, כן? אנחנו רואים את זה פה. 1-1, סליחה, 2-1, נכון? השני שווה לפעמיים הראשון, לא אומר שהם אפס, אבל אם הם אפס, בוודאות זה קורה. לכן Z מוכל ב-W. אם Z מוכל ב-W, מה אמר לנו המשפט? המשפט אמר לנו ש-Z איחוד W הוא תת מרחב. בואו נראה דוגמה של שנייה ואחרונה. אני לוקחת את V להיות מטריצות ממשיות שלוש על שלוש. U זה המטריצות הסימטריות 3 על 3, W זה מטריצות אנטי סימטריות 3 על 3, ו-Z יהיה מרחב המטריצות עם מקבע השווה ל-0. סכום אברי האלחסון הוא 0. גם זה מסדר 3 על 3, כדי שכולם יהיו תתי מרחבים של V. עכשיו, אם אני מסתכלת על U איחוד W ואני שואלת את עצמי, האם זה תת מרחב? התשובה תהיה לא. למה? סימטריות לא מוכלות בתוך האנטי-סימטריות האנטי לא מוכלות בסימטריות, אין הכלה, אין תת מרחב. רגע, האם Z ייחוד W הוא תת מרחב של V? Mm. הפעם, מטריצות אנטי-סימטריות ממשיות, זוכרים מה יש באלכסון? אפס. ולכן מה יקבע? אפס. אז W יושב בתוך Z. w מוכל ב-z, ולכן לפי המשפט, האיחוד הוא תת מרחב. ולכן זכרו, כשאתם רוצים לדעת האם איחוד של מרחבים הוא מרחב, אתם לא בודקים א' עד ג', אתם בודקים החלה האם האחד מוכל בשני. ואז תוכלו לדעת אם האיחוד יצא מרחב וקטורי או לא. זהו, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה את ההפרש. תודה רבה לכם.